4 שנים לאחר הוספת תיקון לחוק עבודה מועדפת, יצאנו לשטח לבדוק מה השתנה. התיקון האחרון לחוק הוסיף עבודה בחינוך לזכאים לגמול מתוקף חוק חינוך עבודה מועדפת. 4 שנים לאחר מכן מפרסם משרד התמ"ת דוח ביצוע מעקב ליישום התיקון. כיום יכולים חיילים משוחררים לעבוד בתנועות נוער, בגני ילדים, בבתי ספר, ובתום חצי שנת עבודה לקבל את המענק בגובה 9,000 ש"ח. למצודדי התיקון הייתה כוונה נוספת. הם ראו בכך אפשרות להביא כוח אדם איכותי לחינוך, ובהמשך גם לספסלי המכללות לחינוך. אנחנו במשרד התמ"ת רואים בחיוב את השינויים בשטח. דוח הביצוע שלנו מצא שישנה תוספת של 700 משוחררים בכל שנה שבוחרים לעבוד בחינוך, ואפילו מסיימים את מלוא המחויבות שלהם, את כל מכסת השעות של לקבל את המענק. האם הם נשארים במקומות העבודה גם אחרי שמסתיימת תקופת המענק? את זה אני לא יודעת. זה כבר עניין של משרד החינוך וצריך לבדוק איתם. אנחנו במשרד התמ"ת, התפקיד שלנו זה לבדוק שיש הצדקה למענקים שאנחנו נותנים. יצאנו לחדרה לשבט הצופים לפגוש את עדי, מרכזת שבט שהשתחררה מהצבא לפני חצי שנה וכעת מועסקת בצופים במטרה להרוויח את המענק. עדי, את יכולה לספר לנו מדוע את החלטת שאת תעבדי בצופים? טוב, אז בתיכון הייתי מדריכה בצופים, כשהשתחררתי חיפשתי עבודה. פעם לא הייתי חושבת לבוא לעבוד בצופים, עבודה מאוד קשה, שכר לא גבוה. ותכלס הייתי הולכת למלצר, הייתי מרוויחה הרבה יותר כסף, אבל היום אני כבר בתנועה, ושהעבודה בחינוך מוכרת כמועדפת, אז ברור שאני כבר אשאר פה. כמה זמן את כבר עובדת בשבט? 3 חודשים. ואת מתכננת להישאר כשיסתיים המענק? אני מתכננת להישאר פה עד סוף השנה, סוף שנת הפעילות. בעיקרון גם לא באתי בשביל המענק, באתי כי חיפשתי איזשהו סיפוק בעבודה, משהו שבאמת יהיה משמעותי, והמענק פשוט מאפשר לי להישאר כאן עד סוף השנה. הגענו למכללה לחינוך בית ברל, כאן לומדים מדי שנה 5,000 סטודנטים לחינוך. אנחנו פוגשים את צליל שהיא סטודנטית לחינוך לגיל הרך. צליל, אני מבינה שלפני שהגעת לכאן כבר עבדת בגן ילדים. כן, כשהשתחררתי מהצבא עבדתי בפעוטון ביישוב שלי, בעצם הלכתי לזה בעקבות עבודה מועדפת, ולא ידעתי שזה ירגיש ככה, ונורא נהניתי בעבודה הזאת, והחלטתי אחרי זה ללכת וללמוד לימודים חינוך לגיל הרך. ואיך את היום, שנה אחרי? אני מאוד מרוצה, זו הייתה בחירה מוצלחת בעיניי. לא חשבתי שזה משהו שאני אבחר ללמוד ולהתעסק בו, ובעצם בזכות המענק אני פניתי ללימודים האלה. תודה רבה, צליל. בכפר סבא מלמד אחד מיוזמי המאבק לתיקון החוק ערן וולפסון, מורה להיסטוריה, שלפני 8 שנים השתחרר מהצבא ורצה לעבוד כמדריך ילדים בקיבוץ בו גר. ערן פנה לחברת הכנסת זהבה גלאון שתעזור לו לממש את החלום ולזכות בגמול על עבודה מועדפת. ערן, אמנם לא יצא לך ליהנות מהתיקון לחוק בזמנך, אך כיום אנו רואים כי מאמציך נשאו פרי? נכון, בזמנו באמת אני ועוד קבוצת אנשים שהיינו ביחד בצבא, השתחררנו וניסינו באמת לקדם את החוק הזה מול הממשלה. היום אני מאוד שמח שהחוק הזה כבר עובר, וזה יכול להביא ממש אנשים איכותיים, חדשים לחינוך, ולתת להם לגיטימציה להמשיך. תודה רבה, ערן. לסיכום נראה כי התוספת לחוק עבודה מועדפת היא אכן תוספת מבורכת, שהביאה לכך כי כיום צעירים שפונים לעבודה מועדפת בוחרים יותר ויותר לעסוק בהמשך גם בחינוך.